הסורים פרצו את הקו בגזרה הדרומית. הם יכולים להסתכל כבר על עמק הירדן ועל הכנרת. הם מביאים כוח מדמשק עם טנקים T-62, כמה מאות טנקים, ובעד יום שלישי עם שחר הם החליטו לתת להתקפה. אני עמדתי עם 7 טנקים באזור קונטרה, ואני רואה בין 150 ל-160 טנקים דוארים נכנסים לתוך שטח המדינה, לתוך העמק. היה שם קרב קשה מאוד. נתתי פקודה לראות רק על טנקים שבתנועה. כי קשה להבחין בטנקים שנפגעו יומיים קודם וכן הלאה. תפסתי לי עמדה הכי קדמית והשמעתי, אני מניח, בין 20 ל-25 טנקים. קרב נגמר שאנחנו שענו בערך 3 טנקים שם. אני זוכר את עצמי יושב שם אחרי הקרב הזה. ואני לא יודע מי נהרג, מי חי, מי זה, ואני ככה צריך להיות ספון בתוך עצמי, כי אני צריך להיעלים. נקראת בקבוצת פקודות במשטרת צמח, כשנכנסתי לחצר, ראיתי בפינה עשרות נשים וילדים עם חבילות. עכשיו, אני באווירה שאוטוטו הולכים להילחם ברמת הגולן, ואני שואל, מה אלה עושים פה? ואז אמרו לי, אלה פליטים מרמת הגולן שברחו מהיישובים. זה האלם הכי גדול שהיה לי בכל הקריירה הצבאית שלנו. ומפה התארגנו וטיפסנו לרמת הגולן. אנחנו ידענו עוד שהחרמון כנראה נכבש. ודיווחו למחת שיש חיילים ישראלים חיים עדיין בתעלות, והמסקנה של המחת המוצדקת הייתה במהירות צריך ללכת להוציא אותם. היינו פלוגה וחצי ונלחמנו בסדר גודל של 2 גדודים סורים. המגד חטף כדור והיה בעצם ההרוג הראשון של הקרב. אני תפסתי פיקוד, אמרתי שאני תופס פיקוד והמשכתי לנוע קדימה עם ציר הדרך. בשלב מסוים, לפני רחבל עליון, הייתה עלינו אש תופת מכיוון הסורים. נכנסנו לתוך מערב, הסורים ניסו להסתער, אני ועוד כמה פצועים השתדלנו להגן וגם הצלחנו שאיש לא יגיע אלינו. מה שקרה בסופו של דבר זה שענן ירד על ההר. גרם לזה שהייתה ראות שאי אפשר היה לראות למרחק של 2-3 מטר, ובחסות הענן אנחנו הלכנו אחורנית והגענו. בליל 9 לאוקטובר, התקפה האחרונה של הסורים. והסורים מנסים פעם שלישית לכבוש את נפח. הפעם אנחנו בעמדות טובות, הסורים לא מצליחים, ואנחנו לאט לאט עודפים אותם על אחורנית, ופה הגלגל מתחיל להסתובב, והסורים הבינו שהם לא מסוגלים לכבוש את רמת הגולן. ואז אחי, שהיה בגדוד שלי, בא ואמר לי, מדברים שמחר הולכים לעלות על דמשק. אז אמרתי, שילכו לבד, אין לי גדוד. אבל בערב שנתנו קבוצת פקודות, רציתי לוודא שהגדוד שלי נמצא הראשון, שמה מישהו אחר, הוא זה שיפרוץ הגדר, והוא זה שינוע את ה-30 קילומטר פנימה וזה. נפצעו לי קצינים, נהרגו מקים, נפצעו סמלים, השורות היו חסרות, סדר גודל של כ-40 אנשים מאנשי הפלוגה, שמחרת בערב כבר היינו כוח לוחם. אנחנו פרצנו יחד עם הכוחות והמשכנו להילחם. אנשים שחוקים, אנשים עייפים, אבל אנשים מבינים שאנחנו אלה שצריכים להתחיל לדחוף את הסורים אחורנית לכיוון הקו הסגול, קונטרה לכיוון דמשק. ואנחנו הסתערנו קדימה, הכלי שלי נפגע ואנשים נפגעו, והשלמנו את המשימה. אף סורי לא נסוג, אף סורי לא ברח, עמדו תותחים חפורים וקידמו אותנו באש קשה מאוד. הצלחנו בכוחות אחרונים לעבור את זה עד חשיכה ולהבקיע את המערך הסורי. בקרב מאוד לא פשוט, פיצחנו את המבצר הזה שנקרא תל שמס. ולאחר מכן אמרו לנו, אתם יוצאים ל-10 שעות נופשון. אוקיי, נוסע לצפת, מלון הרצליה, זה המלון שאימץ את הגדוד. ולא עובר הרבה זמן והדלת נפתחת, ונכנסת אשתי עם אלעד הבן שלי, והוא היה לבוש בבגדי חג, לבן.
והוא מזהה אותי ורץ ומחבק לי את הברך, וכל מה שהוא יכול לפלוט זה אבא, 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 אבא. ואני עומד שם במרכז הלובי, ואני אומר לאנשים, אתם רואים אותו? הוא לא יצטרך יותר להילחם. ולא ידעתי אז שאלעד יהיה קצין בצנחנים ויעסוק בענייני הטרור, בלחימה בטרור.